לא, לחרון, אם זה לא, אז זה כבר... יש לי הרגשה שיש לו לפי הימינה משום מה. לא, לא. ראיתי הוא מביא כזה על הצד. עוד שבכוונה. קצת עודף גבריות, עודף טסטוסטרון. יש לי זה הרוח שלי, זה הרוח שלי. אני מנוע זה? מה זה זה? 80? אה, זה החדש. תראים אותו באיזה... אני חושב שזה טוב 80, זה... חריצים פה? כמו שאני שומע הופה, הרוח עלתה עכשיו ממש הרוח עלתה